אה, בראבו. על הלוב זה הבניין הזה. לא, הרי המועצה... לא, בצד ימין זה בצלל. בסדר, אז מעל הבניין הזה... אבל הלוב זה פה. איפה היה גרון? מה אתה מדבר? תגיד לי, אתה בסדר? תראה, המועצה הזו, נכון? כן. ואחרי המועצה מה יש? המועצה, בצלל. בצלל, אחרי בצלל איננו. עכשיו איננו, אבל מה אנחנו מדברים על ישנו? גם הבניין הזה איננו, זה עכשיו נהיה בניין של גרום ועל אלוף. הלו לא נשרף הבניין. אני אספר לך על הבניין. זה היה פה הבית של שבתאי בחר, למטה. פה היה גר... לא, זה החיית, החיית. רובן. רובן. רובן, נכון, נכון. ארמו עכשיו בחנות של רובן. לא, ארמו זה חנות אחרי רובן. אתה עכשיו זוכר את ה... זה החנות של יהודה. אתה יודע איזה יהודה? של הירקות. אני אעשה אותי איתך. עם שמעון מנטל, אתה זוכר? עם שמעון מנטל. הבניין הזה איפה הוא? לא, ברק, על הווסה, פה, בבניין פה. איפה, תקומי. אבא של שמוליק. אה, בראבו, שמוליק, עם מי היה? עם מי היה שותף? היה את תקומי. היה שותף עם מנטל, ברק. כן, כן. אתה לא זוכר את שמעון? אבא של שמוליק. מנטל. אבא של שמוליק. כן. יהודה. יהודה. בסדר. ואחר כך היה באמצע חיים של המפעל הפיס הקטן. אתה זוכר את חיים? שמור. מה קרה? אלבא בלבא. הנה, ופה... איי, ברך לי השמות. פה זה הבית, פה זה תקומי באזור הזה, ופה זה של הווילונות. איך קראו לזאת של הווילונות? יש נה שם, כן. עד היום. של רובן, רובן. רובן, אבל המשפחה, אליעזר... אליעזר, נו, יש להם... מה, חלמון? אבא שלו היה להם בשוק. לחנה, לחנה, לחנה. הבן שלו העיתונאי. לחנה, בראבו. נכון, העיתונאי. אבא שלו זה כן. כן, כן. זה, בסדר, זה הדודים. רגע, חכה שנייה, אתה זוכר. אבל אתה, אני שואל אותך עכשיו שאלה. אתה זוכר שפה היה חנות של פרץ? היו משחקים קרמבול. יוסף, אתה לא זוכר את החנות של פרץ? פה? כן. פרץ, פריקה. החנות הראשונה, פרץ. פרץ זה בדיוק. כן, מה זה? אה, אתה מדבר בשוק הישר. כן, ברור. לקח את זה, איך קוראים לו? ג'יאן. לא, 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 לא ג'יאן. איך הגעת לג'יאן? יעקב פרץ הבילין זה. יעקב פרץ היה ליד לחמנו. לא, בצד השני של לחמנו. אתה קנה את זה ממנו. אז זה מה שאמרתי, ג'יאן, בחנות הפינתית. לא ג'יאן, ג'יאן. איזה ג'יאן? זה יוסי בן סיניור לקח עשה תקליטים. אבל ג'יאן קנה את זה. איזה ג'יאן? היה תקופה שזה היה של ג'יאן. טוב, קנה את זה עטיה, עטיה. עטיה קנה את זה מג'יאן. בסדר, עד מג'יאן. טוב, לא חשוב. אתה זוכר את פריקה? אני זוכר. היה להם את הקרמבול. זה לי פה. לא משנה, היה קרמבול פה בפנים, אתה זוכר. אחרי זה אתה זוכר את אדון רווח? רווח, עם מלכה, יש להם ילד, בני, בני, רווח. אחרי זה אתה זוכר את ארדיטי? שהיה... כן, אחרי זה אתה זוכר את קצרוביצקי? עטה, עטה. דגים. עטה! קצרוביצקי היה עטה, חנות עטה. אחרי זה היה דגים. לא פרצו לאטה. זה מה שאני אמרתי לך, דגים. רגע, דגים, דגים עם משה וציפורה. יש להם בן יוסי ויש להם בת חווה. אתה לא זוכר את החנות הזו שהיו מוכרים עופות? זוכר. אחרי זה... צמוד לאטה. בראבו, היה חנות של משה. כן, והעופות היה ליד בית מרחץ. אחרי זה חג'י. אתה זוכר את חג'י? לא, חג'י זה החנות שאני הייתי. יפה, נו, בקצה. חג'י חג'י. איפה היה לחמנו? של מאור. אז מאור זה חג'י, לא? כן. ואחרי חג'י, לפני חג'י? לא, אחרי... מיקי. אחרי חג'י, מיקי זה סתם, זה מאוחר. מיקי זה מאוחר. הנה פה, זה תמונות היסטוריות גם פה. פה זה תקומי, חיים, זה פה שאול. ואחרי זה זה מתחיל אנשפרוך. אנשפרוך, נכון. וזה המגדל המיתולוגי של יהוד. הנה על אלוף. הנה, זה סקאי.
אתה זוכר את אבא של אלאלוף? אלאלוף, את אבא שלו אני לא יודע אם אני זוכר. זאת הבת של גרון. פה בחנויות היה הנביא, דאצ'ו ויהודה של האופניים. אחרי זה היה קארו. איך קראו לה אלה של הרעיתים עם ה... היסטוריון. של הרעיתים, נו, של... אלה, נו, של בגו. רפאל שאול? לא, רפאל שאול. לא של הרעיתים, אתה לא זוכר. הנה פה היה צ'יליבי עם הנגריה. הנגריה, נו. לא. איפה שישים? כן, אבל אל וידררו, וידררו, נו. ג'אקו אל וידררו, בראבו. אחרי זה דוד מנטל, שמעון מנטל, ואחר כך יהודה. את התמונות, איפה היה... התקלים, מה? בונדה, איפה היה... בונדה אין, אין לנו פה בונדה. אין לנו, זהו, זה מה שאני יכול פה פחות או יותר לתאר. חיים לקח את ה... זה אבא של סמיקו.